דניאל. 5 חודשים חיכינו לשמוע מה עומד בגורלך. החלנו שאתה סובל, שקר לך, שאתה לא אוכל מספיק, ושאתה חווה טראומה בלתי נתפסת. אך ברגע שהצבא נכנס אלינו וסיפר לנו את החדשות הרעות, ירדה לי אבן מהלב, כי ידעתי שב-163 ימים האחרונים היית לצידנו במהלך הכל ושמרת עלינו. ראית מלמעלה את החתונה שגליה ויונתן. ראית אותי בכל שיחה שהעברתי עליך, והיית איתנו בכל רגע נתון. רק לפני יומיים עמדתי מול העצרת בכיכר החטופים, וסיפרתי לאלפי אנשים עליך, על איזה בן אדם ערכי, מלא חיים, חברמן, אוהב הארץ וציוני היית. הקרבת את גופך ונפשך בשביל מדינת ישראל ואזרחיה. ועם כמה שאני מרגישה את הכאב בכל חלק בגוף שלי, שאתה כבר לא פה, ברגעים אלו אני כל כך גאה להיות אחותך. אני כל כך גאה שזכיתי להכיר אותך ולקרוא לך אחי הגדול והגיבור. אחד הנשים שהיו דמות להשראה עבור דניאל היה רב סרן בר פלח, זיכרונו לברכה. בימנו של דניאל, בעמוד הראשון, היה ציטוט של דבריו של בר פלח, שהוא אמר ביום הזיכרון לפני נפילתו. אותם דברים עמדו לנגד עיניו של דניאל כל לילה לפני השינה. הנה המילים. בזמן שעמוד עם כל עם ישראל בדומיה, יזכר בכל אותם גיבורים, אך לא רכין את ראשי, אלא הרים את ראשי למעלה, במבט חד אל הדגל, במחשבה על החי, ששמו בצד כל הרצונות האישיים, ושמסרו את נפשם על קדושת השם, העם והארץ. בכל יום שעובר, אני אחשוב על הגיבור שלי, על אחי המדהים, ששם את הרצונות האישיים שלו בצד, ומסר את נפשו על קדושת השם, העם והארץ. דניאל כתב ביומנו האישי, שאחרי המסע שלו לפולין, הוא הבין למה כל כך חשוב לשרת בצבא ולהגן על מולדתנו. באותו יומן, דניאל הוסיף וכתב, אם לא אני, אז מי? ה5 מילים האלו ילוו אותי לכל החיים, כמו שהם ליוו אותך במהלך ה-22 שנים היפות שהיו לך. דניאל, נכנסת ללב של כל אחד שהכיר אותך. היית אח מדהים, חבר, מפקד, חייל ובן אדם. פשוט מדהים. אתה דמות להשראה עבור כל עם ישראל. אני אוהבת אותך, מתקגעת בלי סוף, ומצליחה להנציח אותך לתמיד, אחי. תודה על הזכות להיות אחות של גיבור ישראל.